שירות מאוד משמעותית שהם ייכנסו, גם אלה שלא נכנסים, נלחמים בדרכים אחרות, כמו שכולנו יודעים, יש מטוסים, יש שנלחמים, יש תותחנים שנלחמים, יש ודאי יחידות שמסתובבות בתוך עזה. חשוב מאוד להזכיר את הדברים הפשוטים, אבל כמו שאנחנו יודעים, כהן גדול היה תמיד מזכיר לחיילים לפני שהם יוצאים למלחמה את ההלכות החשובות, מופיע במסכת סוטה, וזה פשוט. הדבר הראשון שכתוב, זה הראשון, אבל החשוב, כי תצא עם מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. ואומר הרמב"ן, מפורסם, שנמנענו בצאתנו מחנה על האויבים מכל דבר רע. כגון שפיכות דמים, וזולתו מן העבירות, הגורמים סילוק שכינה מן המחנה. כן? כי הכלל הוא שהשם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, לתת אויבך בידיך, והיה מחניך הקדוש. זאת אומרת, יש הלכה ברורה שאומרת שאדם צריך לדעת שבתוך מחנה צבא הקדוש ברוך הוא נמצא. יש דבר מעניין, כתוב, אומר הרמב"ם הלכות מלכים, ואסור להיפנות בתוך המחנה. פסוק מפורש, מיד תהיה לך על אזניך מחוץ למחנה, וחפרת וחצית צעתיך, כמו שכולנו מכירים. ואסור להיפנות תוך המחנה או על פני השדה בכל מקום, אלא מצוות עשה תקן שם דרך מיוחדת להיפנות בה, שנאמר, ויד תהיה לך מחוץ למחנה. והסיבה היא פשוטה, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. השאלה היא אם ההלכה הזאת היא נכונה רק כאשר ארון הברית נמצא בתוך המחנה, או אפילו לא נמצא בתוך המחנה. במילים אחרות, כן? אדם נמצא במחנה צבא. תודה. היום, האם מותר לו להיפנות בתוך המחנה, או חייב להיפנות מחוץ למחנה? אומר הרמב״ם, ובין שיש עמהם ארון, ובין שאין עמהם ארון, כך הם עושים תמיד, שנאמר, והיה מחנך הקדוש. זאת אומרת, אסור לאדם במחנה צבא ללכת להיפנות בצד. למה? כי יש קדושה בכל המחנה. כן? כי השם אלוהיך, אני חוזר לפסוק, מתהלך בקרב מחניך, להצילך, לתת אויבך לפניך, והיה מחניך הקדוש, ולא יראה בך ערבה דבר, ושב מאחריך. כמו שישנה הלכה שאומרת שאסור לשבת למעלה מיטתו של חולה. למה? כי השכינה נמצאת שמה. יש מקומות שיש גילוי שכינה יותר מכל מקום אחר. אחד המקומות שיש גילוי שכינה יותר מכל מקום אחר, זה מחנה צבא. מחנה צבא, במיוחד קודם מיציאתו לקרב, זה המחנה. אני פעם זוכר שפניתי, זה היה בשבת חיי שרה, היינו בחברון, ישב לידי מח"ט חברון. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה. בבקשה, שאל. אמרתי לו, בכל פעם שאני הייתי במחנה צבא, לפני יציאה לקרב, היה תחושה שארון ברית השם בתוך המחנה. ברור שהוא לא היה שם באותה שעה, אבל הייתה הרגשה מאוד חזקה של השראת שכינה בתוך המחנה. ממש, הרגשת כאילו השראת שכינה במחנה. אני זוכר, ראיתי את זה בחיילים שעמדו על גבול לבנון, במלחמת לבנון השנייה, גם בעופרת יצוקה וגם בצוק איתן, עם חיילים שעמדו לפני היציאה לקרב. וכמה הזמניות, זוכר את זה, כשהייתי בתוך לבנון, במלחמת לבנון הראשונה, אתה ממש מרגיש, כי השם הוא לא יכול להתלך לקרב מחנה, אתה מרגיש את זה. אבל התלבטתי, אמרתי, אולי אני למדתי בישיבה, רוצה לראות, אז רואה מה שאדם רואה מהרהורי ליבו. אז שאלתי אותו, אמרתי לי, מה אתה אומר? אמר לי, זה ככה תמיד. זה לא הרגשה הפרטית שלך, זו הרגשה קבועה. ואני שמעתי את זה, שאלתי כמה חיילים, זה לא משנה, דתי או חילוני, כל אדם מרגיש כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך. והדבר הזה הוא דבר מאוד משמעותי. למה? מכיוון שיש לנו כלל מאוד משמעותי. כתוב, כל המציל נפש אחד מישראל, כאילו קיים עולם מלא. למה? שלכן, כתוב בגמרא אומרת, לכן נברא אדם יחידי. מה פירוש?
אז אדם הראשון הוא היה נברא ממנו כל העולם. אז כל אדם הוא כמו עולם מלא. כאילו, זה... זה ודאי לא רק לחזק אנשים ואין בזה אמת. יש בזה אמת. מה האמת? האמת היא שבתוך כל אחד ואחד מישראל הוא נראה לך בחוץ כמו אחד ובפנים כמו עולם מלא. החיצוניות שלו לא מסגירה את הפנימיות שלו. איך נסו לספור יהודים? למה אתה סופר? אתה סופר, אתה רואה אותם מעט מכל העמים. אבל באמת, הם ככוכבי השמיים לרוב. כי כל אחד מהם הוא כמו עולם מלא. אז איך אתה בכלל יכול לספור אותם? אל תסתכל על החיצוניות, על הקנקן, על מה שיש בו. וכמו שאתה מסתכל על ירושלים, אתה אומר, אין בו מקום. יש לגמרי הסיפור על הר המלך, היה שם 60 ריבו עיירות. כשה הגמרא אומרת, אין שם מקום ב-60 ריבו קנים. זה כמו ארץ הצבי, שאין אורו מחזיק את בשרו. כשהוא חי, הוא מחזיק. כשהוא לא חי, הוא לא מחזיק. כשעומדים צפופים, כשמשתחווים רווחים. איך? כי הפנימיות היא הרבה יותר גדולה מהחיצוניות. ככה זה בכל יהודי, ככה זה בכל מקום קדושה. אם אתה סופר מבחוץ, אתה מאבד את הפנימיות. אתה מסתכל, אתה מתמקד בחיצוניות. החוכמה יסתכל בפנימיות. אז לכן כשכל אחד, כשאתה מציל יהודי, אדם הולך להילחם, איזה מדרגה גדולה יש לו. זה מדרגה שהוא הוא מציל עולמות מלאים. כל החיילים שעכשיו הולכים להילחם, כן? הם מסכנים את עצמם להציל עולמות מלאים. כל אחד עולם מלא. אחרי מדרגתם גדולה, ויש לזה דוגמה הלכתית מאוד חשובה. כתוב בגמרא בפסחים, ההולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו, ולאכול סעודת אירוסים בבית חמיב, ונזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, אם יכול לחזור ולבאר ולחזור, לחזור ולבאר ולחזור למצוותו, יחזור ולבאר. ואם לאו, מבטלו בליבו. להצימי הנוכרים ומן הנער ומן הליסטים ומן הדקה ומן המפולת, יבטל בליבו. מה כתוב כאן בהלכה? יש פה שלוש מצוות, כן? לשחוט את פסחו, זה מצוות עשה שיש בקרת. למול את בנו, זה עוד מצוות עשה שיש בקרת. לאכול סעודת אירוסים בבית חמיב, להתחתן, כן? מדובר פה בשלושת המצוות, עשה אולי הכי חשובות שיש, נכון? שתיים ראשונות, זה מצוות עשה עם קראת, שאין אין, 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 אין משהו יותר מהם במצוות עשה, כן? אנחנו גם מבינים למה הן כל כך חשובות, הן יסודיות, גם מילה יסודית וגם פסח זה יסוד עם ישראל, ולהתחתן, שזה יסוד הבית, כן? אם נזכר שיש לו חמץ בתוך ביתו, אם יכול לחזור ולבאר ולחזור למצוותו, לחזור ולבאר, יש לך מספיק זמן. אתה אומר, אני צריך לשחוט את הפסח בין הארבעים, אני אחזור הביתה חצי שעה, יבאר את החמץ, יעשו כאן מספיק להגיע בזמן לקורבן פסח או לברית מילה או לחתונה, יחזור ויבאר, ואם לאו, מבטלו בליבו. אדם מבטל את החמץ בליבו, כי חכמים לא גזרו במקרה הזה לעשות בדיקת חמץ. לעומת זאת, אם האדם הולך להציל חיים, להציל מן הנוכרים, מן הנהר, מן הנסתים, מן הדלקה, מן המפולת, אפילו יש לו זמן לחזור, יבטל בליבו. למה? כאילו המשנה רוצה להדגיש לנו שהחשיבות של הצלת חיים היא יותר במעלה מאשר החשיבות של שלושת המצוות הגדולות האלה. למה? כי הצלת חיים היא יותר מקורבן פסח. תתבונן, תבין למה. פסח, תעשה אותו שנה הבאה. אתה בכלל, תעשה אותו בפסח שני. הצלת חיים זה היסוד. אם אין חיים אין כלום. כן, אותו דבר, בסדר, אבל יש לך זמן להספיק לעשות, אז מה, למה אתה עושה את זה?
כן? הסיבה היא שאדם לא יהיה לו שום טרדה בנפש. האדם צריך להיות לגמרי פנוי. זאת גם ההלכה שאומרת שאלה שיוצאים למלחמה, נותר להם לאכול אפילו קוטלה דחזירה, כן? מה מדובר? באופן שאין לו מה לאכול, אז זה פיקוח נפש. לא מדובר באופן שאין לו מה לאכול, באופן שיש לו מה לאכול. וגם באופן שיש לו מה לאכול, אומר, מותר, למה מותר לו? למה מותר? התשובה היא, כדי שבן אדם לא יהיה לו שום עול נפשי, שתהיה פנוי לחלוטין למלחמה. אל תצטרך לחפש עכשיו אוכל אחר. יש לך כל המציאות של הנפש, של הנפש שלך פנויה למלחמה. למה זה? כי המעלה של המלחמה היא כל כך עליונה. כמו שראינו יותר משלושת המצוות האלה שהן מצוות יסודיות. כי באמת, הצלת חיים היא היסוד שביסוד של הכל. היסוד של היסוד של הכל. אתן לכם דוגמה. אדם יש לו כהן גדול, כן? יש לו, עכשיו הוא צריך ללכת ערב יום כיפורים, צריך ללכת לכפר על כלל ישראל. ויש לו עכשיו מת מצווה, מה הוא יעשה? יש לו הצלת חיים, מה הוא יעשה? ברור כולם שהצלת חיים קודמת לכל. תגיד, אבל מה זה מצוות שכל כלל ישראל תלויים בה? כן? הדבר הזה הוא דבר מאוד משמעותי. הוא משמעותי מכיוון שהאדם הזה הוא עכשיו חיים, זה מעל הכל. כל שכן שהוא מדובר בחיים של כלל ישראל. אם אנחנו רוצים להבין את המשמעות של החיים של כלל ישראל, מה מדובר פה, צריך לזכור, דבר אחד פשוט, הארורים האלה בעזה, הם, אין להם שום כלום. אנחנו, חיילי צה"ל, כן, מחפשים לראות טיל במנובל הזה שם, נכון? אז הרבה זמן ידעו איפה נמצא, אבל לא רצו להרוג אותו, כי בין שלידו היו יותר מלא אנשים אחרים, מה שנקרא בלתי מעורבים. עד שראו שיש שם רק את אשתו ומשהו כזה, אז הרגו אותו. כן? זאת אומרת, אנחנו נזהרים לא לפגוע במה שקוראים בטעות חפים מפשע. והם יראו עכשיו ל-250 טילים, יודע כמה יראו. אכפת להם על מי הם יורים? אכפת להם על מי הם יורים? לא אכפת להם. יארגו נשים, יארגו ילדים, יארגו מורבים, יארגו לא... יורים על כולם. בלי חשבון. אבל גם על עצמם הם לא מרחמים. על החברים שלהם. מישהו מהם מרחם אחד על השני? ראינו בדייש, מה קרה כששני שיעים נלחמים אחד בשני. שני סונים, לא דבר על שיעים וסונים, שזה בכלל קטגוריה אחרת, כן? איזה אכזריות יש להם, איזה רשעות, איזה כלום. שום דבר. כשהמצרים נלחמו בתימן, גז. כשאסור לנחם אחד בשני, גז. מה זה גז? גז זה להעמיד את השני בייסורים. כשדייש נלחם בשיעים, ערף ראשים. עלינו הם ירחמו? בחיים לא. ראינו מה היה בתרפת. פה בצפת. לא הרגו אנשים. איזו התעללות, התעללו בהם באותם חיים. כמו שלצערנו כל פעם שיהודי נתפס בידיים שלנו, זה מה שקורה. אז כשחיילים מצילים, הם מצילים מפני האכזריות הזאת. איזה מזל שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח, אמר לאברהם, וירש זרעך את שער אויביו, תנצח את אויביך. אנחנו מנצחים אותם פעם אחר פעם אחר פעם. לא רק בתנאים כמו היום, גם בתנאים כמו בתש"ח ניצחנו אותם. אבל זה לכן אומר הרמב״ם, ויכול נלחם בכל ליבו, בלא פחד. ותהיה כוונתו לקדש את השם בלבד, לא בשביל שיקבל דרגה. מובטח לו שלא ימצא נזק ולא תגיעי הוראה ויבנה לו בית נכון בישראל ויזכה לו ולבניו עד עולם ויזכה לחייל עם הבא. הוא זוכה לו ולבניו עד עולם. וגם החייל הבא שנאמר כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן כי מלחמות אדוני נלחם וראה לו ימצא בך מימיך
והייתה נפש אדוני צורה בצרור חיים את השם אלוקיך. זאת אומרת, דבקות בקדוש ברוך הוא. דבקות, כל החיים שלו בדבקות, צורה בצרור חיים את השם אלוקיך. בחינת ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים, וזה מדובר על דוד, שנלחם למען עם ישראל, ולא קרה לו שום נזק. הוא לא נשרט, הוא לא נפצע, הוא לא נהרג, כלום. עצם העובדה שהוא מסר נפש להציל את עם ישראל מידי גוליית הפלישתי, זוכה לו ולבניו וצוף כל הדורות. עד עולם. זה מעלה עצומה. למה? כי שוב, המעלה שזה, זה, וזה, זאת מעלה של כל חייל. כל חייל שהולך להילחם באויבים, היום זה המדרגה שלו. לפי מה שהם אומרים, יש בארץ חוטאים, יש בארץ חילונים, יש בהם, אני לא יודע, על פי מה הם קובעים. לפי הרמב״ם הזה, כל החיילים האלה שנכנסו לעזה, במלחמה הזאת, בקודמת, לפניה, הוא בן העולם הבא, כן? וזוכה לו ולבניו עד עולם. זה מדרגות עצומות. אנחנו לפעמים מזלזלים, כן, חייל, לא, זה לא כן חייל. זה חייל, ולא תגידו, זה רק, רק חיילים שהם קרביים, סיירת מטכ"ל ואלה. גם החיילים שטבחים, האפסנאים, הנהגים, החימוש. מה דינם? אז כתוב, דוד המלך אומר, כחלק היורד במלחמה, וכחלק היושב על הכלים, יחדיו יחלוקו. פה מדובר בשלל פיזי, נכון? אבל, זה גם ביטול השלל הרוחני, שיש, השלל הוא לא רק, מאיפה למדו את זה? מאברהם אבינו. איך הוא אומר, אברהם, רק אשר אכלו הנערים, וחלק האנשים אשר הלכו איתי, הנר אשכול וממראה, הם יקחו חלקם. זאת אומרת, דוד, אני יכול לוותר למלך סדום על, על, ה, על הכסף והזה, כדי שלא יגיד, אני השארתי את אברהם. אני לא יכול לוותר בשם הנר אשכול וממראה. הם הלכו איתי, למרות שהם רק היו על הכלים, הם יקחו חלקם, כן? וגם במלחמת מדיין, התורה מתארת באריכות את החלוקה, אמנם לא חלוקה שווה, אבל החלוקה שיש בין העם לבין, לבין הלוחמים. למה, למה חלוקה? כי בסופו של דבר גם העם הוא חלק מהקרב. אמא שלך את, את הבן שלה, אישה שלך את בעלה, נכון הוא נמצא בשדה הקרב, אבל בפועל בסופו של דבר היא בבית יושבת ומחכה. גם לה מגיע חלק משלל המלחמה. היא לא, היא לא חלק, היא לא בחוץ, היא חלק ממנו. המלחמה שאדם נלחם, יש לנו כלל, כל המכירים את הכהן הגדול שהוא מזהיר את האנשים לא לפחד. כן? כי תצא למלחמה לאויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך, לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך המעלך מארץ מצרים. יש איסור לא להתפחד. מה זה לא להתפחד? לפחד על החיים שלך? מה זה לא להתפחד? כן? כתוב, הפחד הוא מכל דבר, מכמות או מאיכות או ממה שיקרה. הדוגמה המיוחדת, המשמעותית להבין כמה פחד הוא מסוכן, זה הסיפור של המרגלים. איך כתוב שם? אנו אנחנו הולכים, אחינו ממסות לבבנו, למור עם גדול ורם ממנו, אנו גדולות מצרות השמיים, וגם בני ענקים היינו שם. כן. סיפר לי פעם מישהו, חבר, שהוא שאל את יצחק רבין, למה הוא עושה את הסכמי אוסלו? הוא אמר לו, אנחנו לא יכולים לכל העולם הערבי, הם חזקים, יש להם כוח, יש להם טילים, יש להם פה, יש להם שם, כן? ההפחדה הזאת היא הפחדה שמזיקה, כן? שאנשים מפחידים את עצמם. אחד הדברים שהכהן גדול עושה, הוא לחזק. פחד ולא פחד, הוא תלוי במציאות. אפשר לגרום לאחרים לפחד. למה אומרים, איש הירא ורע חלבב ילך ונעשה בתוך? כן, יעמיס את לב אחיו
במלחמה. כי אפשר שאדם פחדן אחד יעשה אנשים אחרים פחדנים. יש מציאות שבה אתה גורם לאנשים לפחד. יש מציאות שאתה גורם לאנשים להתחזק. הכל הגדול, תפקידו לחזק אנשים. הפחדן שבורח, הוא גורם להפחיד אנשים. והתורה אומרת, תדע לך, תחילת נפילה ניסה. תחילת נפילה ניסה. הפחד הוא אולי הכלי הכי משמעותי במלחמה. אחד הסיפורים הגדולים ביותר שיש במלחמת ששת הימים, זה ניצחון הפחד, מה שנקרא. כמו שכולם יודעים, מלחמת ששת הימים כולם זוכרים את המכה הראשונה. שלוש שעות שחיל האוויר ריסק את הצבא, חיל האוויר המצרי בתחילה, ואחר כך את חיל האוויר הירדני והעיראקי והסורי. כן? גם קצת לעיראקי. אבל זה היה המכה הראשונה. אחרי המכה הראשונה השארו למצרים 900 טנקים. 900 טנקים בסיני. רובם חדשים מהניילונים שהרוסים הביאו להם. 900 טנקים, אתה יכול לכבוש עם זה את כל אירופה. זה עוצמה. כן? הם הרבה טומטים וחיר והכל. אז נכון לא היה להם חיל האוויר, אבל היה להם חיל יבשה מאוד חזק. עם כזאת כמות של טנקים אתה יכול לנסוע לישראל, אף אחד לא יכול לעצור אותך. לא היה לישראל טנקים שמסוגלים לעצור אותם בכלל. אבל מה שקרה לרמטכ"ל המצרי, טיפול עליהם, המטה והפחד, בגדול זרוחה את מוק האבן. נכנס לו פחד. והוא נתן פקודה, אומרים הכי טיפשית בהיסטוריה, שכל החיילים ייסוגו מסיני לתוך לקהיר, לכיוון, לעבר התעלה. ואז התחילה מנוסה מטורפת של כל החיילים המצרים. עזבו את הטנקים, עזבו את הטומטים, עזבו את הנגמשים, עזבו את הכל, את כל העמדות, והתחילו לרוץ בלי נעליים, מתוך מגמה להספיק לרוץ את כל מדבר סיני. מיותר להסביר לכולם שרובם הגדול מתו מרעב, מצמא, רובם הגדול מתו מהמדבר. אם היה להם מספיק שכל לקחת את הנגמש איתם, היו מנצחים. אם היה להם מספיק שכל להילחם, היו מנצחים. הצבא הישראלי מגיע, רואה שורות של טנקים, בלי חיילים. מה עושים איתם? נכנסים בתוכם חיילים, סובבים את הקנה, מתחילים לנסוע. מה שהפיל אותם זה הפחד. לכן התורה מפחדת ומזהירה ואומרת, אל תפחד. אל תפחד, אל תפחד. הרב היה אומר, אל תפחד אפילו מהאום. יש פסוק נמצא בסוף פרשת דברים, לא תיראום. כן? כי השם אלוהיכם הוא הנלחם לכם. מה זה לא תיראום? אין לכם רק אל תפחד מהם, מהחיילים שמולך. אל תפחד גם מכלום, מי שיכול לפחד? מפוליטיקאים? מאינטרסנטים? משונאי ישראל? מי שיכול לפחד? איך לפחד? אחד הסיבות לניצחון הגדול שהיה לישראל בשנת תש"ח, זה העניין הזה. כולם אומרים, היה בדיחה מפורסמת של בן גוריון, היה אומר, אום שמום. האמירה הזאת היא אמירה מאוד משמעותית, כי בזכותה, זכות החוסר התחשבות שלו, התחשב בהם, כן? בזכות זה, הקדוש ברוך הוא גלגל על ידות שואה גדולה. כי זה התורה אומרת, לא תירא מהם כי השם אלוהיך עמך, המלאכה מארץ מצרים, כן? ולכן החשיבות הגדולה של כהן משוח מלחמה. על פי הלכה, חשיבותו של כהן משוח מלחמה היא כל כך גדולה, זה שרק, הוא לא נלחם בכלל, הוא רק מעודד את הרוח. כן? עד כדי כך שההלכה אומרת, שכשאתה רואה שני אנשים טובעים בים, כן? אחד מהם כהן משוח מלחמה, אתה מציל אותו. מה הייתה? מה אומרת הגמרא? דתלו ברבים. אומר רש"י, דאביד מלחמה בשביל רבים. אבל איזה מלחמה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא לוחץ על כפתורים שיורים את הפגזים? מה המלחמה שהוא עושה? פסיכולוגית.
פסיכולוגית. הוא מכניס את, את הגבורה בעם ישראל, כן? ומסיר להם את הפחד. זה נקרא עביד מלחמה בשביל רבים. כי בסופו של דבר, המלחמה הזאת היא מלחמה שמנצחת. עביד מלחמה של רבים, כן? ותוספות ראש כתוב, לפי שהוא ראש אורחי מלחמה וחיי ישראל תלויים בו. ככה אומר תוספות ראש. לפי שהוא ראש אורחי מלחמה. זה לא סתם לוחם. הלוחם הזה הוא עביד מלחמה בשביל רבים, והוא ראש אורחי מלחמה. וחיי ישראל תלויים בו. לכן אתה מציל אותו ולא מציל מישהו אחר. כן, למרות שיש לך מישהו אחר אולי חשוב מאוד. למדת שגם מי שמחזק את העם מבחינה רוחנית, אולי דווקא הוא יותר חשוב מכל, נגיד, קצין בכיר במטכ"ל. מטייס. יש לך טייס להציל? טייס F-35 וכהן משוח מלחמה. מי תציל? כן? אומר לך, אומר לך הלכה, תציל את הכהן של מלחמה. כיוון שהוא ראש אורחי מלחמה, וחיי ישראל תלויים בו. גם הוא חשוב, אבל הוא חשוב במידה מסוימת, והוא חשוב במידה מרובה. הדבר הזה מאוד חשוב, כן? הזכרנו מקודם את ההלכה שאומרת, כי תראה, כצל המלחמה לא יביך, והיית סוס ברכב עם רב ממך, לא תראה מהם. זה קשור למה שהזכרנו מקודם. למה לא מפחד? למה לא תראה מהם? למה רדפו מכם 500? למה? למה אסור למנות יהודי? אז אמרנו, כי כל יהודי הוא כמו עולם מלא, נכון? דמו ודם זריותיו, כל אחד הוא, אתה מסתכל עליו, אל תספור אותו כמו שהוא, אלא תספור אותו כמו כולם. ולכן יש את הכלל הזה שאומר, אתה לא סופר יהודי, אתה לא... הניצחון של יהודי על גוי, אפילו 500, כיוון ש... אינו דומה מועטים, עושים את המלאכה למרובים, עושים את המלאכה. יש תיאור שמתאר סיפור באלישה ונערו. כתוב שם ש... אלישע ונערו נמצאים בעיר, והמחנה ארם צר עליהם, והנער של אלישע מפחד. אומר לו אלישע לנערו, מה אתה מפחד? רבים אשר איתנו מאשר אותם. אומר לו, אני לא רואה כלום. אומר, רבינו שלנו פקח לה את עיני הנער. זה שאנחנו פוקח את עיניו של הנער, והוא רואה שמסביב לכל מחנה ארם, שהוא יותר גדול מישראל, יש מחנה של רכב אש וסה, שהוא יותר גדול ממחנה ארם. ומה הראה השם לנער הזה? מה שאלישע ראה קודם. אתה מסתכל על ישראל, 5, אתה חושב זה 5? 5 זה לא 5. 5 זה 5 עולמות מלאים. אתה רואה אותנו מעט ואת ארם הרבה. אתה לא רואה נכון. אתה סופר אנשים חיצונית. זה לא מעט, יש פה עולמות מלאים. ואז באמת רבים אשר אותנו מאשר אותם. בפועל זה נראה לו כמו רכב אש וסוסש, אבל בפועל מאיפה זה מגיע הדבר הזה? זה מגיע מהמציאות, כי אתה אומר, פרדפו מכם 500 ומאה מכם רבבה ירדחו. למה 5 לא רודפים רבבה? אם יש לך רכב אש וסוסש, אז גם 5 רדפו רבבה. הרבה אומר שכל הרוכב אש ושאש הם פונקציה של מספר החיילים. יש 5 חיילים, יש לך רכב אש ושאש ירדוף 100. כן? יש לך 100 חיילים, יש לך רכב אש ושאש לרדוף רבבה. זאת אומרת, הרכב אש ושאש הם בתוכנו מתוכנו. ברור הנקודה הזאת? כן? לכן אינו דומה רבים עושים את המלאכה למועדים עושים את המלאכה. זה מתוכנו כל המציאות הזאת.
ולכן בפועל, בסופו של דבר, אלישע בעצמו מצליח לבלבל אותם, לוקח אותם לעיר שומרון. כי זו מציאות, אותו דבר קורה, כשאשור, ארם חונה סביב ירושלים, סביב שומרון, בזמן שיש שם את הרעב, כן? אז הוא כתוב, והשם השמיע את מחנה ארם, כל רכב, כל סוס, כל חיל גדול, ואמרו איש לחיו, הנה שכר עלינו מלך ישראל את מלכי החיתים ואת מלכי מצרים לבוא עלינו, ויקום וינוסו בנשף, ויעזבו את העוליהם ואת סוסיהם ואת חמוריהם, המחנה כאשר יריב וינוסו על נפשם. נכנס להם פחד בלב והם בורחים. הסיפור הזה, מוריי ורבותיי, הוא סיפור שהוא קורה בימינו. בימינו. אני עכשיו, השבוע, חזרתי מצרפת. הייתי שם כמה ימים. מה אתה רואה בצרפת? כל, לא כל פריז, רבעים שלמים מפריז, מלאים מוסלמים. מאיפה המוסלמים האלה? חלקם הגדול, מעזה. 50,000 ערבים עזבו את עזה השנה בדרך לאירופה. חלק ברלין, חלק למינכן, חלק לצרפת, חלק לאיטליה. כן? הם נמצאים שם? נמצאים שם? מי הבריח אותם? מה, הם קלים אוכל בחינם. העולם נותן להם כסף בלי גבול. מה הם ברוכים? מי מפריע להם? זה מה שקורה למחנה ארם. השם השמיע את ארם, כל רכב, כל סוס, כל חייל גדול, והם ברוכים. ככה היה ששת הימים, ככה היה בית השח, כך קורה היום. כך קורה היום, כך שהוא אומר, אני ועמם מהומה גדולה עד ישם אדם. אני כל יום מהמם אותם, מעט מעט הגרשון מפניך, השם משמיע עליהם כל סוס, יושב בן אדם בבית שלו, יושב למיטתו, הוא שומע כל סוס, כל רכב, כל רכב, כל סוס, כל חי גדול. הוא אומר, מה, במחנה מצרים, מחנה מלכי החיתים, מלכי מצרים, יש לו דמיונות, הדמיונות הורגים אותו והוא בורח. כשמחנה ארם בורח, הם כל כך בורחים, שהם זורקים את החפצים שלהם, לא רק במחנה, אלא לכל אורך הדרך, ממחנה מהשומרון ועד הירדן, כתוב שהיה כלים מפוזרים. למה? כי הוא שומע את בראש שלו, כל רכב, כל סוס, כל חי גדול, כל הזמן. והוא שומע את זה, גם אם מישהו יגיד לו, אין, הוא לא, הוא שומע את הקולות האלה והוא בורח. ככה היה בצפת, כמו שאנחנו כולנו יודעים. כן? זאת אומרת, זה הרכב אש וסוסי אש, שהם באים כתוצאה מהמסירות נפש שלנו. כשיש מסירות נפש שלנו, אז יש את המציאות הזאת. ההלכה אומרת שכשהחיילים נלחמים, כתוב עד רדתה, נקרא לכם את הלשון, כי תצור על עיר, אל עיר ימי רבים ללחם עליה, הוא תופסה, לא תשחית את הצל לנדוח עליו גרזל וכו'. בנית מצור על העיר אשר היא עושה עם ממך מלחמה עד רדתה. כן? מה זה עד רדתה? עד שאתה נצח אותם. לא, אל תעשה חצי מלאכה. כולנו מכירים את הגמרא שאומרת שכשעושים מלחמה על גויים, כן? אפילו בשבת. אפילו בשבת, זה דין של שבת. ומה היה הדין באמצע השבוע? צרת על עיר, יום ראשון, שני, שלישי. מותר לך ביום רביעי להסיר את המצור? או שאתה אומר, לא, אני חייב לגמור את המלאכה. כן? זה הדריתה, זה לא רק הלכה לגבי שבת, זה הלכה לגבי כל דבר. כל פעם שאתה עושה מלחמה עם האומות, אל תעשה חצי מלחמה. אה? גם עץ הרע. זה אותו דבר. אין, אסור. מה זה הדבר הזה? דבר ששטות. כל פעם שאתה עושה הפסקת אש, אתה מזמין את המלחמה הבאה. זה דבר שאסור. כמו שכתוב שהיה הנביא בא ואומר לאחאב, מה שחררת את מלך ארם? אתה משחרר את מלך הרם עכשיו, שנה הבאה יבוא עליך, עכשיו אתה משחרר אותו, אתה סחבקים, מצטלמים יפה, peace and love, תמונות בכל העולם, הנה שלום, פרס נובל לשלום. שנה אחרי זה הוא בא והורג אותך. זה מה שהיה עם ערפאת.
ערפאת. עשו איתו שלום, ואיך שיעשו אותו שלום, התפוצצו אוטובוסים. איפה התמונות, איפה פרס נובה לשלום, איפה כל ההבלים והשטויות האלה? התורה אומרת, אדריתה, לא שחרר אותו. שחררו אותו מבירות, הלך לטוניס, הביאו אותו אחר כך לפה, תמוות עשה לנו. תמוות עשה לנו. התורה אומרת, אדריתה. אדריתה, תוריד אותו על הברכיים. לא תעשי אותו, זה, תכרות לו ברית. תכרות לו ברית זה אם הוא לא עשה איתך מלחמה. אם הוא עשה מלחמה, אז אתה יכול לכרות לו ברית. אבל אם הוא עשה אותך מלחמה, אחר כך הוא יבוא לך בכפל כפליים של רשע. זה מה שהיה המלך הרם. אחרי שהמלך ישראל מוותר לו, כן? שנה אחרי זה הוא בא, בכפל כפליים כוח, והורג את אחר. אבל אני ויתרתי לך, אתה אמור להיות נחמד כלפיי, לשלוח לי פרחים. זה לא הראש שלהם, הראש שלהם הוא הפוך. אתה ניצחת אותי, אני אנצח אותך פעם הבאה. זה שהיית אידיוט, זה לא נתן לך נקודות. זה שהנביא בא ואומר למלך, מי הרשה לך לשחרר אותו? איך שחררת אותו? מה זה פה, משחק דוקרב של שחקנים בתיאטרון? זה חיים תלויים פה. אתה משחק עם החיים של עם ישראל? מה, יש פה משחק חיים? זה שאתה אומר, את אדריתה, וזה מה שדוד המלך אומר, ארדוף אויביי ואשיגם, ולא ישוב את קוותם, זה הלכה. הם חצם, ולא יאכלו קום, יפלו תחת רגליי, זה הלכה. זה אדריתה. זה החיוב של האנשים של אדריתה. כל כך הדבר הזה חשוב, עד כדי כך שכשמשה רבנו ממנה מנהיגים על העם, אז אומר לו יתרו, תקים אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, שני בצע, נכון? משה כתוב, לא מוצא את ארבעתם. אחר אמר הספורנו, חיפש ולא מצא. לא מצא את כולם. מה משה עושה? ממנה אנשי חיל. אמר הספורנו, למה מי אנשי חיל? אומר, אחרי שהוא לא מצא מישהו שיש לו את כל התכונות האלה, העדיף לקחת מישהו שהוא איש חי, למרות שהוא לא ירא אלוקים, ולא איש אמת, ולא שונא בצע, כי איתו עוד אפשר להסתדר איכשהו. אבל אם תיקח ירא אלוקים שלא איש חי, מה יצא לנו בסוף? לארץ לא נגיע. נגיע לסודן, נגיע לעיראק, נגיע לא יודע, לסין. אבל לא נגיע לארץ ישראל. לא נוכל להילחם. לכן בני ישראל לוקחים את יפתח למלחמה, למרות שהוא איש שרק. למה לוקחים אותו למלחמה? כי טוב, אפשר לנצח את בני המון. עדיף לנצח את בני המון, עם כל הצרות שיבואו על ידי יפתח, כן? שלא לא צרות קלות, עם בני אפרים ועם הבת שלו, מאשר שבני המון ינצחו אותנו. אם ההמונים היו מנצחים אותנו, אין אכזריים יותר מההמונים. אין, העם הכי אכזר בעולם זה ההמונים. איך יודעים? שהעם הכי אכזר היה המונים, הם המציאו את המולך. מולך זה המצאה שלהם. כתוב שכששלמה העמיד פסילים בירושלים, כן? אז כמו שהיה שיקוץ מואב, ומולך שיקוץ ההמונים. כל אלה ששרופים את בניהם ובנותיהם למולך, מאיפה למדו את זה? מי המציא אבי הרשעה והאכזריות הזאתי? זה המון, שהם תלמידים נאמנים של צאצאים נאמנים לסדום ועמורה. לכן הם כל כך רעים, כל כך רעים. כשבא נחש בני, מלך בני המון להילחם עם יבש גלעד, מה אומר האכזר הזה? אתם רוצים שלום? אין בעיות. בנקור לכם כל עין ימין. תנקרו עין ימין, כל היהודים ירגעתם, תנקרו את עין ימין, אני אעשה אתכם שלום. אתה משוגע? כך עושים שלום? ונגיד, אנשי יבש גלעד היו מנקרים את עין ימין. מה היה קורה? היה שלום? היה יותר קל לנצח אותם, בלי עין ימין. זה האכזריות של המון. כן? לכן, אומרים בני ישראל, עדיף לקחת את יפתח. עם כל ההיסטוריה שלו, אבל הוא ינצח אותם, מאשר לקחת את מישהו שאולי הוא
ירא שמיים, אבל הוא לא ידע לנצח. יש כאלה אומרים, טוב, אבל כתוב שמי שירא וירך לבב, ילך וישוב לביתו. מה זה ירא וירך לבב? מי ששח בין תפילין של יד תפילין של ראש. אז צריך לדעת, זה לא, ההלכה לא ככה. ההלכה אומרת, ירא וירך לבב, כמשמעו. פחדן. אל תצא למלחמה עם פחדנים. אם מישהו ירא וירך לבב, צא למלחמה עם אנשים גיבורים ואמיצים. זה המלחמה. כי בסוף אתה צריך לנצח. לא. אני אומר את ההלכות האלה, הרב אליהו היה רגיל לומר, כל פעם שאתה לומד הלכות מלחמה, אז מכל הלכה שאתה לומד, נברא מלאך שמסייע. אז קודם כל, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכן, הוא יזכה את כל החיילים, להכות את כל אויבינו שוק על ירך. שיקו אותם שוק על ירך, שלא ממש, עד רדתה. כמו שהתורה אומרת, יהיה רצון שהם יתקיים בנו, הם חצה ולא יאכלו כלום, לא יאכלו קום, יפלו תחת רגליי, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה נפוצה שנאמר,